איך נעשה האבחון? האבחון נעשה, קודם כל צריך שיתעורר החשד הראשוני, שנחשוב על זה בכלל. וברגע שחושבים על זה ומבינים שאולי זה זה, אנחנו, מה שאנחנו עושים, אנחנו חושפים את הגוף, או למעשה את האור, לגורמי האלרגיה. רופא האלרגיה במרפאה יטפטף טיפות שמכילות את החומר האלרגי, ועל ידי מין דקירה די עדינה, שריטה קטנה, שריטה דקירה כזאת על פני האור, אנחנו מחדירים את החומר לתוכו, ובמידה ואתה אלרגי, מה שהתפתח זה משהו דמוי הקיצה. זה מה שנקרא תבחין אלרגיה זה האורי. זה התבחין האלרגיה האורי הסטנדרטי הרגיל, כן. אבל תשמע, יכולים להיות אלרגים למיליון ואחד דברים, אין לכם מיליון ואחד טיפות. לא, אין לנו מיליון, יש לנו המון. יש לנו, למשל, אצלנו במרכז הרפואי בתל אביב, שני מקררים גדולים עמוסים בכל טוב, בבקבוקונים קטנים, אבל זה נכון. אתם עושים קבוצות? נכון, אז מה שאנחנו עושים בעצם זה, לא, מתחקרים את החולה, לפי החודשים שבהם זה מופיע, לפי החומרה והסוג. אנחנו קובעים ומחליטים מה לבדוק. לפעמים אנחנו משתמשים גם בתערובות שמכילות כמה סוגים של עצים, כמה סוגים של צמחים, כדי לא להתחיל לבדוק כל עץ ועץ בנפרד. כדי קודם כל לקבל תמונה כללית, אם בכלל מדובר באלרגיה ובאיזה תחומים, ואז לפעמים מתמקדים לדעת בדיוק איזה צמח, לדעת בדיוק איזה עץ, למשל, גורם לאלרגיה. כן. יש תבחינים נוספים, נכון? בדיקות דם מסוימות שבודקות אלרגיה. מה הבדיקות האלה? הבדיקות הדם מחכות את מה שאנחנו עושים על האור. אז במקום לעשות את זה על האור, עושים את זה על הדם. לוקחים מהחולה בעצם דם. ובודקים בפנים האם יש נוגדני אלרגיה שמגיבים לשלל גורמים, אותם גורמים, אם זה אבקני עץ הזית או אבקני עץ הברוש או קרדית אבק הבית או מזון, אנחנו מדגירים את טיפות הדם, אנחנו זקוקים למיקרוליטרים בודדים עם אותם החומרים ורואים אם הדם מגיב. זו בדיקה היא פחות מדויקת, היא פחות אמינה, אבל לפעמים אין ברירה, או שאנחנו מוסיפים אותה כתור תוספת לאבחון.